מחקר מאוד גדול. המחקר עצמו מבוסס בעצם על מחקר קודם שבדק אורחות תזונה של כחצי מיליון איש באירופה. המחקר הזה הוא בעצם נגזרת והשתמשו בנתונים של אותו מחקר כדי להסיק מה השפעת האלכוהול על סרטן. ועל פי המחקר הזה יש השפעה לא רק על סוג אחד של סרטן, אלא על סוגי סרטן, מחלות ממאירות של דרכי העיכול, הנשימה העליונות, חלל הפה, הלוע, הוושט, סרטן כבד, סרטן שד בנשים, סרטן מעי הגס ורקטום. מה באלכוהול בעצם גורם למחלה לפרוץ, או בין אם מחולל אותה, בין אם מאיץ אותה? האלכוהול ידוע כבר הרבה שנים כחומר קרצינוגני, מעודד סרטן. אנחנו יודעים שכמו שעשן סיגריות עובר ברירית מערכת הנשימה והעיכול והחומרים המסרטנים שבו גורמים לאיזשהו תא ברירית להפוך, לעבור איזה שינוי גנטי ולהפוך לתא סרטני, אותו דבר גם האלכוהול עובר במגע או בספיגה, גורם לאותו שינוי שמתחיל תא אחד שמתחיל להתרבות והופך בעצם לגידול סרטני, שאותו אנחנו מזהים בעצם בשלב הרבה יותר מאוחר. עד כמה זה מהיר? זה דבר שהיא, זאת אומרת, השינוי הגנטי יכול לקחת שנייה. השינוי מאותו שינוי גנטי ועד יצירה של גידול יכול לקחת שבועות, חודשים ושנים אפילו. זה גם תלוי אבל בטח בכמויות האלכוהול. זה תלוי גם בכמויות, ואותו מחקר בעצם מראה שהכמות המשמעותית יותר הייתה מעל צריכה של שתי כוסות משקה אלכוהולי. זה מוגדר כ-14 גרם למשקה אלכוהולי. השתי כוסות לגבר, לגבר. נכון, ולאישה משקה אחד. ליום? ליממה. ליממה. נכון. זה לא נשמע הרבה, אתה יודע, אני מניחה שיש גברים ששותים אפילו שתי כוסות וחצי יין ביממה. אני מניח שכן, מודה. אז מודה באשמה. אז בסופו של דבר צריך להתייחס לזה ברצינות, שאומרים, אוקיי, נשמע מעט מדי, אפשר לצרוך יותר, אומנם לא בכמויות אדירות, אפשר לצרוך יותר, לא יקרה כלום. לא, אני לא חושב שאפשר להתייחס למחקר הזה לא ברצינות, אני לא חושב שאפשר להתייחס למחקרים קודמים לא ברצינות. אלכוהול גורם לסרטן וזה חד משמעי. אלכוהול מגביר את הסיכוי לסרטן פי 6, פי 10, לא יודע אם פי 44 כמו או ל-44% מכלל הגידולים, כמו שהמחקר הזה טוען, אבל אין ספק שיש השפעה מאוד חזקה של אלכוהול על סרטן, אין ספק שיש השפעה עוד יותר חזקה כשהוא בשילוב עם סיגריות. זאת אומרת, אז הסיכוי עולה לא זה ועוד זה, אלא זה כפול זה. ולכן... מצד שני, יש מחקרים שדווקא מעודדים צריכת אלכוהול קטנה, צריך לומר, לעתים כשיש מחלות לב או דברים אחרים, כוס יין לא יכולה להזיק. נכון, אז גם ידוע שאלכוהול בכמות מעטה של כוס יין ביום או שתי כוסות יין ביום מעלה את הכולסטרול הטוב ובעצם מוריד את הסיכוי למחלות לב, ואותו מחקר ניסה להתייחס לזה ואיכשהו קשה להבין אם באמת יש סיכוי יותר גבוה בסופו של דבר לתמותה כתוצאה משתיית אלכוהול, או שהשיפור בסיכוי לחלות במחלות לב מפחית בעצם את התמותה הזאת. חתיכת דילמה, אז להתנזר עם מי שיכול בכלל? אז לא להתנזר, אבל לשתות מעט אם בכלל. תודה רבה לך, דוקטור חפץ. בבקשה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לך אל אירן טל, אתה נמצא הערב באחד המקומות שנעשים מבוקשים יותר מתמיד רגע לפני החג, פסח, ראש השנה, הפעם פסח, שלום אל אירן. ערב טוב גאולה. איפה אתה נמצא? וכמה אנשים איתך? כן, גאולה, נדמה שלתמונות האלה לצערנו כבר התרגלנו בשנים האחרונות. אנחנו נמצאים מחוץ לעמותת יד עזר לחבר בחיפה. כאן יחלקו במהלך השעות הקרובות קרוב ל-5,000 חבילות מזון. ואת התמונות האלה אנחנו רואים לפני כל חג בכל עיר. כן, לא רק פה בחיפה.